את בטטה. אפי אמר בטקסט לאפי שהמצב טוב, המצב בטטה. ירון מנסה להשתין. תראו את הגלים, תראו את הקפטן, רועד מפחד. רואים את הפחד על הפרצוף. הזיעה ניגרת מכל עבר. אפרים, אתה רואה את האף שלו? ככה צריך להיות. זהו, בדיוק. תראו, ה-GPS נתקע לנו, אין GPS, ללא נביגיישן, גשם על כוחותינו. זהרו חבר'ה. שמאלה, קח אותו שמאלה. אתה רואה את האף שלו? ככה הוא צריך להיות. ירון! אתה בסדר, ירון? אתה מחייך, אה? אתה תצא פה החוצה, אתה לא כל כך תחייך, אתה תראה את המצב. יש לך משאבת מים? אתה רואה את האף שלו? הסרטתי! ירון, הסרטתי את זה, תפסתי! וואי, זה גלים. שמע, יש לך 10 ניוז, הם אמרו לחזור. כן, מלא, מבול. גלים 12 מטר. אנשים חוזרים חזרה, אתה רוצה לחזור או לנצח את המרוץ? אנשים חוזרים, אתה רוצה שנחזור או שננצח את המרוץ by default? שובי, אתה מתחיל להצטער, אני רואה. אחי, אנחנו לא חוזרים, גם אם נקי וגם אם הסירה תתהפך, אם גם לא תרים לנו את המפרס. תרים את המפרס. אתה מרים את המפרס? בוא אלינו לים. הופה! אתה רואה את האף שלו, ירון? חבר'ס, מצב בטטה. חיים, איפה אתה חיים? תגיד לו, חיים, איפה אתה חיים? הופה! עוד מעט נמות פה, חיים. תגיד לו, אתה רואה את האף שלו? ככה אתה צריך